זה מגבלות, אנחנו צריכים לחשוב ברמה העולמית. ומי שמסתכל ומכיר קצת את תעשיית החלבון בעולם יודע שני דברים עליה. אחד, שכבר היום כמיליארד בני אדם חסר להם חלבון בתזונה, והשני, שהביקוש לחלבון בכלל צפוי להכפיל את עצמו בעשורים הקרובים, ומקורות החלבון הקיימים שהמין האנושי עשה בהם שימוש, מגיעים לניצוי. הם פוגעים בסביבה, הם לא בריאים לנו, ומתקיים היום מרוץ בעולם לפיתוח מקורות חלבון אלטרנטיביים. היתרון בחגבים, הם זמינים, הם פה. 2.5 מיליארד אנשים בעולם אוכלים אותם ברחבי אסיה, אפריקה, מרכז אמריקה. לא רק שהם אוכלים, הם רואים בהם מעדן, והם מוכנים לשלם עליהם מחירים גבוהים מאוד. המחיר של חגבים היום בשווקים בעולם כפול ממחיר בקר, קילו לקילו, שזה פשוט לא נתפס. וההספקה היחידה שיש להם היום זה איסוף בטבע. כלומר,